עכשיו לבחירות במקום אחר, אנחנו מדברים על הבחירות אתמול בצרפת. חבר הכנסת דניאל בן סימון, שלום לך. מה שלומך אחרי השיחה הזאת? לא יודעת, אני קצת מדוכדכת משהו, לא? צריך להרים טיפה את המורל, לפני טוב, בוא נראה אם אפשר להסתכל על הבחירות בצרפת ולהרים את המורל. יאנה סורדה, שלום גם לך. טוב, קודם כל התוצאות. נתחיל בכך, ההבדל בין שני המתמודדים העיקריים בסופו של דבר היה קטן מאוד. מדובר על 1.5% הפרש בין... בין שני המתמודדים, בין סרקוזי לבין הולנד. הולנד, כן. אנחנו רואים עכשיו על המסך את הנתונים, הנתונים אחרי ספירה של 99% מהקולות, פרנסואה הולנד המייצג את השמאל, מקבל 28.6% וסרקוזי, הנשיא המכהן, מייצג את הימין 26.1% ולפן המייצגת את הימין הקיצוני, מקבלת 18%, שזה נראה לי ההפתעה הכי גדולה, הניצחון העיקרי של הבחירות האלה. ומלונשון המייצג את השמאל הקיצוני מקבל 11%. אלה התוצאות נכון לשעה זו, אבל אני חושבת שאפשר כבר לסכם שאלה התוצאות כמעט הסופיות. כן. הופתעת מהתוצאות האלה, חבר הכנסת בן סימון? לא, הופתעתי מזה שנשיא מכהן מגיע במקום השני. היה ברור שסרקוזי והולנד עולים לסיבוב השני. הופתעתי באמת שהנשיא... כל הסקרים אבל הצביעו על כך שהוא מפגר אחרי הולנד. לא, לא, מפגר, הוא יפסיד את הבחירות האלה, אבל היה ברור שהוא, נשיא מכהן מקבל את, את המעמד של נשיא ויצא ראשון. תמיד זה היה כך, בפעם הראשונה אגב שהוא מועד, אבל מה שהפתיע אותי זה התוצאה, שני הקצוות. הקצוות כבשו את המרכז, וצר לי שסרקוזי יתחיל מעכשיו לחזר אחרי הימין הקיצוני, למרות שבאופיו הוא לא כזה. אבל אתה צופה שזה מה שיהיה, הוא יבקש. אוף, הוא כבר התחיל אתמול אחרי הנאום, הולך למאורת הנחשים הזאת, של הקסנופוביה והגזענות, ולא מתאים לו. לא מתאים לו, הוא נשיא, אבל יש 20%. ויציל אותו? תראי, זאת שאלה קשה, קשה לדעת. הוא אומר שזה מה שנשאר לו, מאיפה הוא יביא קולות? ולכן חבל לי שנשיא כזה, עם הכישרון האדיר הזה, הולך לקצה, לשוליים, כדי לקחת את הקולות. חשבתי דווקא שהסוציאל דמוקרטים יקרצו לך יותר, אבל תכף אני רוצה לצרף אלינו גם את דוקטור עמנואל נבון, ממכללה אקדמית באשקלון. שלום. שלום, שלום לך. תראה, בוא נדבר על הקצוות האלה. מה עובר על החברה הצרפתית, ולמה באמת הנשיא המכהן והמועמד הסוציאל דמוקרטי מקבלים בסך הכל קצת יותר מרבע מהקולות? האמת היא שאם משווים עם הבחירות הקודמות ב-2007 וגם 2002, אף מועמד בסיבוב הראשון אף פעם לא קיבל יותר מ-30% כמעט. זאת אומרת, יש תמיד בערך 10 מועמדים, ומבחינת ההישגים גם של מרין לפן וגם של מלנשון, זה נכון שיש התקדמות בהשוואה לבחירות הקודמות, אבל זה לא משהו דרמטי. זה לא איזושהי צמיחה דרמטית. וצריך גם להבין שלא כל המצביעים, גם של לפן וגם של מלנשון, הם לא אנשים קיצוניים, הם פשוט אנשים שמרגישים שהמועמדים המרכזיים לא מספקים תשובות ופתרונות לבעיות שלהם. מה שאתה אומר שזה הצבעת מחאה בעצם? חלק מההצבעה היא הצבעת מחאה, לא כולם, אבל חלק כן. אגב, מה באשר לאחוזי שיעור ההצבעה אתמול? שיעור ההצבעה אצלנו היה יחסית נמוך, מ-50 עד 60 אלף אנשים שיכלו להצביע, הצביעו 14%, זה 7,000 אנשים, אבל צריך להגיד ש... את מדברת על הבחירות? לא, לא, אני שואלת בצרפת, איך נגיע לבוחרים הישראלים? בצרפת היו אחוזי הצבעה מאוד גבוהים, 80%, זה משהו שלא ציפו, חשבו בכלל שהרבה אנשים לא יממשו את זכותם להצביע, שהם מיואשים מהכלכלה, מהמצב במדינה ולא ילכו להצביע, וזה באמת תוצאה מפתיעה מאוד. שנה שעברה, בבחירות הקודמות זה היה הרבה פחות, וזה באמת משהו מאוד מרשים, משהו שלא ציפו הסקרים. זהו, דיברו על 2/3 השתתפות, שהשיעור ההשתתפות בבחירות הגיע עמוד על בערך על 60%. בבחירות הקודמות עמדתי ליד המצביעים, לא הצבעתי, אבל נשלחתי לידי עיתון הארץ ונהניתי לעמוד בתור. היו תורים של מאות מטרים. והיה שיעור הצבעה שהגיע ל-85-88%, שזה מעורר קנאה. אנחנו נשקנו את ה-60% בישראל, וכשאת רואה כמעט 9 מתוך כל 10 בוחרים עומדים בתור בסבלנות, זה מעורר קנאה. זאת אומרת, יש שיעור אכפתיות מאוד גבוה, אף על פי שחלק הולך למחאה קשה משמאל, הסובייטי כמעט, והימין הקיצוני מאוד, זה באמת מעורר קנאה. והשאלה עכשיו, שני האנשים האלה, ראש מול ראש, טט-טט, כן? עמנואל נבון, הם יעמדו זה מול זה,
ונראה פחות או יותר את דמותה של צרפת. בשבועיים הקרובים הם ינהלו עימות ביניהם, לפחות אחד, וידברו על צרפת של העתיד. היא צרפת חולה. צרפת עם שיעור אבטלה נוראי, 10%, אבטלה כרונית, אנשים שלא עבדו. בגלל סרקוזי? לא, ממש לא. כבר 30 שנה. הוא משלם את המחיר בגלל המשבר, נקרא לזה הכלל עולמי? היה משבר באירופה לפני כמה שנים. ספרד, הממשלה נפלה, איטליה נפלה, יוון נפלה, הגיע התור של צרפת. הן פנו לימין, הצרפתים פונים קצת יותר לשמאל, כדי לדעת אולי זה יביא ישועה לבעיות הבסיסיות, להגירה, להבטלה, ולעובדה שאין צמיחה כבר המון שנים. אז דווקא לקחו הולנד, שהוא אנטיטזה של האיש התזזיתי שאנחנו רואים בתמונה עם הדוגמנית, לקחו בן אדם סולידי, ואמרו בוא ניתן למישהו סולידי, אולי עם העדינות הזו, הוא קרא לעצמו מסיון נורמל, לא? עם האדון נורמלי, לא יותר מזה. תיקחו, אולי תרוויחו. ולכן זה ניסוי יוצא דופן של אדם שלא מילא תפקיד לפני זה, וזה הצרפתים, יכול להיות שבעוד שבועיים יגידו לו, אתה, כמו אובמה, בלי ניסיון, בוא אולי, תביא רוח חדשה. זהו, השאלה אם זה סוג של אמריקניזציה שהצרפתים למדו ממה שקרה בארצות הברית, או שהם באמת רוצים ללכת לכיוון האידיאולוגי שמייצג הולנד. אין כאן שום אמריקניזציה ואין גם שום אידיאולוגיה, והאמת היא שכדי להמשיך למה שחבר הכנסת בן סימון אמר, צרפת גם כבר הייתה בסרט הזה. הרי צרפת היא כבר משנת 74 בגירעון תקציבי. היא אף פעם לא פיתחה גירעון תקציבי, זה מבני אצלה, והאבטלה של 10%. מכיוון שצרפת, בניגוד למדינות כמו בריטניה וגרמניה, לא ביצעה את הרפורמות ההכרחיות והנדרשות כדי לצאת מן הגירעון ומן ההבטלה. וב-81, אני מזכיר לכם, צרפת בחה במועמד סוציאליסטי, בפרנסואה מיטראן, שגם הבטיח כל מיני מיסים גבוהים ודברים כאלו, בדיוק כמו פרנסואה הולנד היום, וכעבור שנה זה גרם לבריחת הון מצרפת. צרפת כמעט נאלצה מלצאת מהמערכת הפיננסית האירופאית, והם עשו פנייה של 180 מעלות, זאת אומרת שצרפת כבר הייתה בסרט הזה. המצע הכלכלי של הולנד היא דמגוגית לחלוטין, והוא לא יעמוד בזה, וחבל. אתה אומר דמגוגית כי בגלל שאין לו ניסיון? לא. אתה לא חושב את זה מחוסר הניסיון שלו? לא, זה שאין לו ניסיון זה נכון, הוא אף פעם לא מילא תפקיד כשר בממשלה, זה לא הבעיה. מצידי זה הוא יכול גם יכול להיות נשיא מצוין. רק שמשהו מציע להעלות את המיסים, להעלות את ההוצאות הממשלתיות, זה בדיוק ההפך ממה שצרפת צריכה. צרפת צריכה פשוט לצמצם את הגירעונות שלה, בדיוק כפי שגרמניה עשתה, כפי שבריטניה עשתה, אבל אין לשום מנהיג בצרפת את האומץ וגם את התמיכה העממית, כי העם הצרפתי, בניגוד לבריטים או הגרמנים, לא אוהבים את הקפיטליזם, לא אוהבים את החוק החופשי. אני מזכיר לך ששליש מהמצביעים הצרפתים הצביעו בשביל מועמדים שדוחים על הסף את עצם המושג של הגלובליזציה. יש בזה משהו, הם לא אוהבים את זה, אבל תחת סרקוזי, אני אומר את זה בצער, ועמנואל נבון, אני מאחל לו הצלחה בהמשך הדרך, מתמודד בליכוד ולכנסת. טוב. הייתי חייב להגיד את זה. לא, בסדר, זה מה שנקרא גילוי נאות. מבחינת גילוי נאות, תראי, נפערו פערים אדירים בכלכלה, בין אנשי הפיננסים, רווח נוראי, עד כדי כך שלפני כמה חודשים הם הציעו לתרום חלק מהמס שלא נלקח מהם. ולכן בא מועמד סוציאליסטי שמדבר אל רוח הקהל, קחו מהם, כמו אצלנו. כלומר, הפיננסים הספקולטיביים. ובכל זאת אתה תומך בסרקוזי וחושב שהוא... לא. אז לא? אם כך לא הובנתי, בואי נחזור מהתחלה. לא בהתחלה, בנקודה הזאת, לא. לא, כמובן שהולנד הוא לטעמי, הוא האיש הראוי לתקופה הזאת, הוא סוציאל דמוקרט סוציאליסטי. אידיאולוגי? ממש, חד משמעית. יש לו אג'נדה לא פופוליסטית? חד משמעית, הוא היה אחד מנערי מיטראן, יחד אגב עם אשתו או זוגתו סגולן רויאל, התקבלו כעוזרים בבית הנשיא. שם הכירו אחרי שסיימו בית ספר, ושם הם צמחו. היא התמודדה לפני 5 שנים, הוא מתמודד עכשיו, כלומר זוגיות שהפיקה 2 מועמדים לנשיאות. שהם כבר לא זוג אבל. נכון. אוקיי, לא, צריך גם את זה להגיד. איך לא חשבתי על זה? אבל מדהים שזוגיות כזו, כמעט מזכירה זוגיות של קלינטון, שאמביציה כזו שצמחה תחת מיטראן, ובמובן הזה הולנד, המצע שלו דומה לשלנו מפלגת העבודה, ואם הוא ינצח בעוד שבועיים, אני מציע לפרשנים להסתכל גם כן בהקשר הישראלי. אגב, אתה בעל זכות בחירה? מותר לשאול אותך אם הצבעת? אני חבר כנסת ישראלי, נלקחה ממני כל אפשרות בחירה אחרת. אוקיי, אתה לא יכול. וטוב שכך. אז בוא נדבר על דפוס ההצבעה של הישראלים. אני רוצה
רוצה קודם כן. ברשותך לתת חלוקה של קולות מה יכול להיות לקראת okay. הסיוע השני לפי מה שאנחנו רואים עכשיו. אנחנו רואים שלמלונשון כל המועמדים השמאלנים כמו מלונשון ומועמדים נוספים נתנו את הגיבוי שלהם כבר, כבר להולונד וכבר נותנים את הקולות שלהם וכבר אפשר להגיד שהולונד עומד על 40% מהקולות. מהצד השני קולות של פרנסואן של מרין לפן עדיין לא ברור לאן הם הולכים ולפי הערכות לאן הם יכולים ללכת? יש להם אלטרנטיבה, בכלל לא להצביע. כן, בדיוק. קודם כל, בסקרים שנעשו אחרי יציאה של האנשים מהקלפי, 60% מהאנשים רוצים לתת את קולם לסרקוזי. מצד שני, לפן עצמה לא גיבתה עדיין את סרקוזי, לא אמרה בכלל שהיא תתמוך במעמד כזה או אחר, כך שנכון לעכשיו... כן. בסדר, תשלים רק את המשפט, כי אני רוצה... אם 60% האלה ייתנו את קולם לסרקוזי בלבד, אז יהיו לו 30% מהקולות לא מספיק. ופה השאלה לאן הולכת המפלגה של ביירו, לאן הולך פרנסואה ביירו ו9% שלו, זה נציג המייצג את המרכז. השאלה שלי מבחינת הפוליטיקה הצרפתית, התמיכה, אם ייתנו תמיכה או לא ייתנו תמיכה, זה מועיל להם הלאה בבחירות אחר כך לפרלמנט? לאו דווקא. זאת אומרת, מה שהיא מכריעה כאן, זאת התמיכה או אי תמיכה של מרין לפן, כמעט 20% בסרקוזי, כפי שנאמר בצדק, לפי הערכות רק 60% בערך של מצביעי לפן יצביעו בסרקוזי בסיבוב השני, וזה לא יספיק לו. חלק גדול ממצביעי לפן הם פשוט פועלים, והם יכולים, חלק מהם עלולים בהחלט, כפי שהם אמרו, להצביע הולון, כי הם מזדהים גם עם חלק מהאידיאולוגיה של השמאל. אבל מבחינת הבחירות לפרלמנט, זה נכון שכעבור חודש בערך אחרי הבחירות לנשיאות, התקיימו בחירות לאסיפה הלאומית, וצריך לזכור שבצרפת נשיא שיש לו רוב באסיפה הלאומית הוא הכל יכול, נשיא שאין לו רוב באסיפה הלאומית הופך לראש מדינה ללא שום סמכות כמעט כמו הנשיא אצלנו, אז זה מאוד מכריע וזה מאוד חשוב. כן, אגב, סרקוזי אחרי הרבה מאוד שנים יהיה אולי הנשיא הראשון שלא יכהן שתי קדנציות. אחרי הרבה מאוד שנים אחרי ז'יסקאר דסטאן. לא, ז'יסקאר דסטאן. והיה פה אירוע של השפים, את זוכרת? שפים של השפים של ראשי מדינות? כן, לפני כמה חודשים, והיה פה השף של סרקוזי, ושאלתי אותו מה הולך לקרות. אמר סרקוזי, שאל אותו, באפריל או במאי, אתה מתכוון להישאר באליזה? הוא אומר לו, אם אתה תנצח בלבד, ואומר לו, ואם לא, הוא אומר לו, אני הולך. הוא אומר לו, אז שנינו נלך. זאת אומרת, יש תחושה שבפעם הראשונה... האמת, תמיד הטבחים היו אנשי הלוחשים. הם היו אחרי הקלעים, אבל הוא בישל, הוא לא מוכן להיבשל להולונד. צריך להתרגל לביטוי הזה, מלונשון, להולונד. צריך לשבור את השיניים קצת, אבל זה עידן חדש. ונתניהו יצטרך להתרגל להולונד, אף שסרקוזי פגע בידידות הזאת המובהקת בין השניים, הם קראו זה לזה ניקולה וביבי, אבל אחרי שסרקוזי עמד על אופיו, עמד על אופיו של נתניהו, באיחור מה לדעתי. טוב, גם אתה עמדת על אופיו של נתניהו באיחור מה, בוא. כולנו, זאת אומרת, למה חייבת להזכיר את הדברים האלה פה? נזכיר לך גם נשכחות. עכשיו אני רוצה לשאול על המצביעים הישראלים. קום קשה. חוץ מחבר כנסת בן סימון. כן, כמו שאמרתי לפני, זה 60,000 בעלי זכות הצבעה, מתוכם רק 7,000 ממשו את זכותם להצביע, אבל רוב מוחץ בעד סרקוזי, 83% הצביעו בעד סרקוזי, לא דבר מפתיע, אנחנו יודעים שסרקוזי הוא ידיד קרוב מאוד של ישראל, למרות שביקר אותה על המדיניות החוץ שלה, אבל אנחנו יודעים, הוא הוכיח את עצמו. מצד שני, אנחנו יודעים שהולונד לא ברור מהי העמדה המדינית שלו כלפי ישראל, כך שהנתון לא מפתיע. טוב, אז בכל זאת מילה אחת על הסיבוב השני בעוד שבועיים מהיום. שיעור ההצבעה יהיה זהה למה שראינו, או שהוא יצנח באופן משמעותי? יכול להיות שיהיה אפילו יותר גבוה, מכיוון שהוא מכריע, הסיבוב השני הוא באמת מכריע, ואנחנו רואים כאן שההצבעות של הסיבוב השני, הראשון צריכה, יש איזה השלכות על הסיבוב השני. אז מה שיכריע זה באמת הסיבוב השני, ובדרך כלל שיעור ההצבעה בסיבוב השני הוא עוד יותר גבוה, ואני חושב שצריך לצפות ליותר מ-80% בהחלט. דוקטור אמנואל נבון, תודה רבה לך. מעורר קינה, נכון? מאוד. החגיגה הדמוקרטית. זו חגיגה יוצאת דופן. סיקרתי אותה כעיתונאי ואני מתגעגע היום. אני רק מפרשן. יש כאלה שיגידו שאתה לא צריך להתגעגע עוד הרבה זמן. אתה תוכל לחזור. רגע, באתי ביום הנכון מפה. לא, לא, הכל בסדר. בסך הכל אני אומר, זה מעורר קנאה. באתי, ראיתי, עזרתי, אמר יועז הנדל, כן. כי זה מאבק על רעיונות, על מדינה שהשתבשה דרכה קצת, ובאים מועמדים, מציעים דרך לפתור את הבעיות.
אצלנו יותר מדי אישי, ואני חייב לומר שתענוג לראות את התקשורת שמכסה גם את העניין האידיאולוגי של מדינה, איך היא יוצאת מהסבך שלה נקלעה. נדמה לי שאצלנו זה יותר מדי ביבי, לא ביבי, כן מופז, אבל מה הדרך? בעניין הזה, בחזון ובדרך, הם עולים עלינו. כן, מעניין מאוד. חבר הכנסת דניאל בן סימון, תודה לך, וגם לך, יאנה סורן, תודה.